הנושא הבא שניגע בו הוא תנועה במעגל. אוקיי? זה נושא שקשור לתנועה של שני גופים שראינו קודם. ובואו נדמיין את הסיטואציה הבאה. נניח שיש לנו כאן איזשהו מעגל, מעגל שאפשר לרוץ סביבו, והיקף המעגל הוא 200 מטרים. אוקיי? זה ההיקף, לא הקוטר או משהו כזה. עכשיו נניח שאני ומישהו אחר יוצאים פה כל אחד לכיוון אחר. המהירות של מי שרץ לכיוון הזה היא 15 מטרים בכל שנייה, ומהירות של מי שרץ לכיוון הזה הוא איתי משמעותית ממנו, היא 5 מטרים, אוקיי? בכל שנייה. עכשיו שימו לב מה קורה פה. הם יצאו מאותה נקודה, אבל הם רצים בכיוונים מנוגדים. זה אומר שהם ביחד תורמים להשלמת המעגל, אוקיי? הוא ירוץ מפה, הוא ירוץ מפה, אפשר לראות. דרך אגב, הוא רץ פי שלוש יותר מהר ממנו, אז ברור שהם לא הולכים להיפגש בדיוק באמצע הדרך, אלא שאם הוא, למדנו קודם על יחסים בין המהירות לבין הדרך, אם הוא מהיר ממנו פי שלוש, הוא גם יעבור דרך גדולה פי שלוש. אז המפגש ביניהם הולך להיות פה, בשלושת רבעי, אוקיי? הם ייפגשו פה, הוא יעבור בעצם שלושה רבעים של הדרך, הוא יעבור רבע של הדרך, הוא עבר פי שלוש יותר ממנו. אם אנחנו רוצים לדעת מתי הולך להתרחש אותו מפגש, אנחנו יכולים שוב לחבר את המהירויות שלהם. יש לנו מהירות של 5 ועוד מהירות של 15, סך הכל מהירות של 20. הדרך שלנו היא 200 מטרים, מה שאומר 200 חלקי מהירות של 20, בתוך 10 שניות הם הולכים להיפגש, והם הולכים להיפגש פה, אוקיי? זה הפעם הראשונה שהם נפגשים ומשלימים הקפה של המעגל. לפעמים בשאלות גם יכולים לשאול אתכם בתוך כמה זמן הם ייפגשו, נניח בפעם השלישית, אוקיי? מה שחשוב זה לראות בתוך כמה זמן הם ייפגשו בפעם הראשונה, אם זה בתוך 10 שניות וכל עוד המהירויות שלהם קבועות, הפעם השלישית שהם ייפגשו יהיה כעבור 30 שניות. סיטואציה אחרת שיכולה להיות לנו בתנועה במעגל, בואו ננקה טיפה את הלוח, אנחנו עדיין מהיקף מעגל של 200 מטרים, וכמו שראינו בדוגמאות קודם שדיברנו עליי ועל החבר שלי שאנחנו רצים, בוא ניקח עכשיו סיטואציה שבה באמת זה איזושהי תחרות סביב ריצה במעגל, ואחד רץ במהירות של, אמרנו, 15 מטרים בשנייה, השני הוא הרבה יותר איטי ממנו, הוא רץ במהירות של 5 מטרים בשנייה. עכשיו שימו לב מה קורה פה. גם במקרה הזה הם הולכים מתישהו להיפגש. הוא הולך לרוץ הרבה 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 יותר מהר ממנו, בסופו של דבר הוא הולך בעצם להגיע אליו מאחורה באיזושהי נקודה פה, וגם תהיה להם פגישה, כלומר במעגל, כל עוד הם לא רצים בדיוק באותה מהירות, הם בוודאות ייפגשו, או שמישהו יקיף ויתפוס את השני מאחורה, או שהם רצים וייפגשו פה. גם במקרה הזה אני יכול לראות מה מהירות פתיחת הפער ביניהם, בעצם בכל שנייה הוא עובר 15 והוא עובר 5, זה אומר שהמהירות היחסית ביניהם היא 15 פחות 5, שזה שווה מהירות של 10 מטרים בשנייה, ואם יש לו 200 מטרים זו הדרך שלו, אז סך הכל הם ייפגשו כעבור 20 שניות. וככל שהם ימשיכו את זה כמובן, אז כל 20 שניות הוא כל פעם ישלים הקפה ויתפוס את החבר שלו מאחורה. אז גם אם אנחנו מדברים על תנועה במעגל, העקרונות שלמדנו קודם תופסים גם פה. אם הם רצים לאותו כיוון, נפתח ביניהם פער או שמישהו תופס את השני, אני יכול להתייחס למהירות היחסית על ידי הפחתה של מהירות אחד מהשני, ואם הם רצים בכיוונים מנוגדים והולכים לסגור את המעגל ביחד, אני יכול לחבר את המהירויות ולהתייחס אליהם כאל איזשהו גוף משותף שנע במהירות המשותפת. בואו נראה את זה. השאלה אומרת כך, ענת ורון רצים על מסלול מעגלי שהיקפו 2 קילומטרים. הם יוצאים מאותה נקודה על המסלול ורצים לכיוונים מנוגדים. המהירות של ענת 12 קמ"ש, המהירות של רון 8 קמ"ש, ושואלים אותי כמה דקות חלפו בין פגישתם השנייה לפגישתם השלישית. לזה נגיע בסוף. בואו נתחיל בלצייר את המסלול המעגלי שלנו ולראות איך כל זה נראה. אז יש לנו מסלול. הדרך שלנו היא דרך של 2 קילומטרים, זה היקף המסלול.
ענת, בוא נשים אותה פה, רון, לכיוון המנוגד, בוא נשים אותו פה. עכשיו המהירות של ענת היא 12, המהירות של רון 8. איפה הם הולכים להיפגש? פחות רלוונטי לשאלה, אבל כדאי שנבין, אם ענת יותר מהירה מרון, אז היא גם תעבור דרך יותר גדולה, זה יקרה בערך פה. זה תהיה הפגישה הראשונה שלהם. בכל אופן, ברגע שהם רצים בכיוונים מנוגדים, המשמעות היא שהם ביחד משלימים את ההקפה של המעגל, ולכן אנחנו צריכים לחבר מהירויות. אז המהירות שיש פה, כשאנחנו מחברים 8 ועוד 12, סך הכל מהירות של 20. יש לנו דרך של 2 חלקי מהירות של 20, זה השבר שקיבלנו. מה שאנחנו מקבלים פה זה זמן של עשירית. עכשיו, אם אנחנו רוצים לשאול את עצמנו רגע, עשירית של מה? אני מזכיר לכם, תמיד היחידות נשארות אותן יחידות. כלומר, אם המהירויות היו נתונות לנו בקילומטרים לשעה, אז העשירית שקיבלנו, בוא נרשום אותה פה, שוב, העשירית הזו היא עשירית של שעה. ועשירית של שעה זה שווה ל-6 דקות. 60 דקות חלקי 10. עכשיו בוא נחזור לגוף השאלה עצמה. שאלו אותנו כמה זמן או כמה דקות חלפו בין פגישתם השנייה לפגישתם השלישית. כל עוד הם רצים באותה מהירות, המהירות שלהם קבועה, אין הבדל. הפגישה הראשונה תהיה כעבור 6 דקות. 6 דקות לאחר מכן ייפגשו בפעם השנייה, והזמן, הבנתם את הרמז, שיחלוף בין פגישתם השנייה לשלישית, גם הוא, תשובה מספר 4, 6 דקות. אז לסיכום, כיוונים מנוגדים במעגל, הם משלימים ביחד את הקפת המעגל, ולכן חיברנו מהירויות.